אנחנו נמשיך בעזרת השם בקטעים שלמדנו בשיעור שעבר, ובו עסקנו קצת במה עוסקת תורת הקבלה, ודיברנו על הצדדים המסוימים שיש בתורת הקבלה. פירטנו במה עוסקת תורת הקבלה, ועסקנו עד לנקודה שדיברנו על העניין של קבלה מעשית, והסברנו מה זה קבלה מעשית. עכשיו פה נקריא מהזוהר הקדוש בתיקוני זוהר דף צדיק וו עמוד ב', נביא את הפירוש של זה, את התרגום שלו. אמר רבי שמעון, וי לאלה שאינם משתדלים בתורה ואינם לומדים אותה, שבה נאמר ולקח גם מעץ החיים. וזה נאמר כי הם חיינו ואורך ימינו, וכן אינם משתדלים בקיום מצוות התורה שהם פרי התורה עצמה, שנאמר בה ואכל וחי לעולם. סוף דבר, בעצם האדם בא לפה לעולם הזה כדי לקיים את התורה ואת מצוותיה, משום שרק על ידי לימוד התורה וקיום מצוותיה חיים לעולם, בעולם הזה ובעולם הבא. והם אינם שמים לב לכל זה, והם מניחים את דברי התורה והולכים אחרי אלו שמפתים אותם לעסוק בהשבעת שמות המלאכים והשינדלדים. זאת אומרת, זה לא עכשיו מדובר פה אנשים ככה שהם מחפשים איזה סיבות לא לעשות, לא לקיים תורה מצוות, אלא מדובר אנשים שיודעים, ויודעים איך להשביע מלאכים, איך להשביע שינדלדים, ובמקום להתעסק במצוות התורה, הם מעדיפים להתעסק בדבר הזה, משום שהדבר הזה הוא הרבה יותר קל. הדבר הזה יכול האדם לקיים את תאוות ליבו, לקיים את מה שהוא רוצה להשיג פה בעולם הזה, על ידי השבעות שהם מושרשים בעץ הדעת טוב ורע. זאת אומרת, פה הזוהר מסביר לנו שבעצם כל העניין של קבלה מעשית היא מושרשת בעץ הדעת טוב ורע, והסיבה לזה מביא בשערי קדושה, הוא מביא למעשה כל מיני שיטות שהיה על מנת להגיע להידבקות עם השם יתברך. השיטה הכי גבוהה שהייתה זה כמובן הנבואה, שבנבואה האדם היה יכול להגיע למעלה לספירות ולהרגיש את אור השם יתברך בצורה מאוד קרובה, רק מה זה היה בא דרך התלבשויות. משה רבנו יכל לעמוד ולקבל את הנבואה, מה שאין כן הנביאים עצמם לא יכלו, וכל נביא היה תלוי בשורש נשמתו מקבל את האור הזה בהתלבשות מסוימת. הנביא האחרון, יחזקאל, לא לגמרי אחרון, אבל הוא היה למעשה אחרי החורבן, והוא כבר התנבא על נהר כבר. כבר הוא היה נביא בדרגה יחסית נמוכה, הנבואה הגיעה אליו בהרבה התלבשויות. זה קשור לעניין שלנו עכשיו, בתקופה הזו של בין המצרים, ששואלים איך זה שיחזקאל קיבל נבואה כל כך גדולה וכל כך רמה, עד כדי כך שהוא קיבל פירוט של כל מעשה מרכבה, מה שאפילו משה רבנו לא עשה. אז למעשה, הזוהר אומר שלמעשה את ספר יחזקאל היו צריכים להוציא מתוך התנ"ך. ישבו שם החכמים ורצו להוציא אותו מכמה סיבות. אמרו, איך זה יכול להיות שיחזקאל, שהוא כמו בן כפר ולא כמו בן עיר, יבוא ויוריד נבואות כאלה כל גדולות, ועוד שהנבואות האלה נעשו בחוץ לארץ על נהר כבר. ושם הזוהר בסופו של דבר הגיע למסקנה שיחזקאל כן צריך להיות בתוך התנ"ך, משום שהקדוש ברוך הוא נתן לו נבואה לשעתה. מה זאת אומרת? עם ישראל השם יצא לגלות, וכולם חשבו עכשיו שזהו, הקדוש ברוך הוא עזב אותם. באו הגולים ליחזקאל, אמרו לו, תאמר לנו, אישה שגירשה בעלה והלכה להתחתנה עם איש אחר, האם לבעלה ראשון עדיין יש איזה טענות כלפיה? אמר להם לא. אמרו, אם כן, אנחנו אותו דבר, אנחנו כמו היינו בהתחלה נשואים לקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, ואחר כך הקדוש ברוך הוא כביכול גירש אותנו, אנחנו התחתנו עם הבעלים, עם ההשטרות, עם כל העבודה זרה אחרת, מה עכשיו, איזה טענה שאת הקדוש ברוך הוא אלינו? אמר להם, איזה גט קריטות אשר נתן לכם הקדוש ברוך הוא, תראו לי את זה, אם לא בחמה שפוכה אם לא חלכם. זאת אומרת, אין לכם ברירה, אתם חייבים לבחור בדרך הזו של השם יתברך. זאת אומרת, מה שכתוב בתורה ובחרתם בחיים, זה לא הצעה ידידותית של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אלא ובחרתם בחיים זו קביעת עובדה לנו, שאם לא תבחרו בחיים אז יגלגלו אתכם, יעשו לכם צרות, עד שתבינו שזה הדרך היחידה שטובה לכם. ובחרתם בחיים זה מה שקדוש ברוך הוא קובע לעתיד לבוא, סוף דבר לא ידח מנו נידח, ועם ישראל יבחר בחיים. אז אם כן, יוצא שלכן בא עכשיו יחזקאל ורצה להראות לגולים
שהקדוש ברוך הוא וכל הפמליה שלו יורדים איתם גם כן לגלות, ולכן התגלה לו נבואה כזו גדולה כדי לתת להם כוח לצאת לגלות בצורה כזו. וזה מה שכתוב בספרים הקדושים, שבאו והחריבו את בית המקדש, אז מצאו שם את הכרובים מעורים זה בזה. ושואל המגיד מזריץ' שואל, אם כן, מה פתאום הכרובים מעורים זה מזה? הרי שלא עושים את סוש המקום, אז מפנים גב אל גב, ואין לך דבר הכי גדול שלא עושה את סוש המקום כמו החורבן. אמר את זה משפט אחד, חייב אדם לפקוד את אשתו ביום צדו לדרך. דהיינו, הקדוש ברוך הוא עכשיו אנו יוצא לדרך של גלות, חייב לפקוד את השכינה הקדושה ביום סתו לדרך. יוצא שלכן בנקודה הזו של תשעה באב יש ייחוד מאוד גבוה, שהייחוד המאוד גבוה הזה מתבטא בכך שמשיח דווקא נולד בתשעה באב. מתוך הדבר הזה, הרי הפקידה ביום סתו לדרך זה כמו עונה, כמו מצוות עונה, והייחוד הזה הוא בדרגה מאוד גבוהה שיכול להוריד בחינה כמו משיח. אז אם כן, זה היה יחזקאל הנביא האחרון. אחר כך המשיכו, בכל אופן היה רצון להכיר את השם, להתקרב אל השם, אז היה עוד איזשהו דרכים שנקראו הזכרת שמות ועליית ההיכלות. וזה אומר השערי הורה, בהם תפילות והזכרת שמות על שומרי הפתחים של הרקיעים ושל ההיכלות שבכל עולם ועולם מסוף העולמות, שהם ארבעה יסודות ואווירים שבהם הדרום עולם האצילות. אני נזכר בספר הזוהר פרשת ויקהל, אנחנו עוסקים באשדוד בספר הזוהר פרשת בראשית, ושם בפרשת בראשית גם כן יש לנו את העניין הזה של כל ההיכלות והעלייה בהיכלות. זה קצת מקביל למה שקורה בפרשת ויקהל, ולמעשה ההיכלות האלה זה אותם בחינות שהשפע האלוהי עובר מדרגה לדרגה שבתוך הספירות. הם היו יודעים את השמות של כל אחד ואחד, ולא רק שידעו את השמות של כל אחד ואחד, אלא גם ידעו את הממונים שנמצאים בכל אחד ואחד. אנחנו, מי שיסתכל באינטרנט או בשיעורים שכבר הפקנו מ-55 עד 61 בערך בזוהר הקדוש בבראשית, יראה שמה את כל אחד ואחד, איזה ממונים יש שם וכו' וכו'. זה ידיעה גרדה, אבל הם ממש ידעו את הידיעה הזו לפני ולפנים, בצורה שהם יכלו גם כן להשביע אותם, שיהיו מוכרחים לתת להם להיכנס תוך השערים פנימה. וכך עולים ממדרגה למדרגה עד הגיעם לשורשם האלויון ונחים שם, ואחר כך היו עוד ממשיכים מחשבותם עד האין סוף, וחוזרים ממשיכים השפע למטה כנזכר לאל. בעניין השוערים והשמות האלו פירושם הוא כי היו משביעים בכוח שם קדוש אחד שהוא מן הספירה שבאותו מדרגה את המלאך המושרש ונחצב משם, והוא הממונה על השער הזה שהוא ברקיע עצמו, שהוא החומר במדרגה היא. זאת אומרת, הסברנו כבר בשיעור שעבר שנשמות בני אדם הם שייכים לפנימיות העולמות, והמלאכים והעולמות עצמם הם נמצאים מחיצוניות לעולמות, ולכן המלאך הוא חייב לקבל את ההשבעה שאותו נשמה שהיא שייכת לשורש שלו, מאותו גובה. ולכן אמרנו שאסור להזכיר שמות של מלאכים, משום שאתה אומר שם של מלאך, אותו מלאך מזדעזע מקומו ואומר, מי משביע אותי, ויורד לראות. לכן הם ידעו את הדבר הזה, וידעו להשתמש איתו בצורה כזו שיכלו להכריח את המלאך לעשות את רצונם. ואז הייתה נכנסת מחשבת הנביא דרך שער ההוא מאור לאור, עד האור הפנימי של הספירה שבאותה מדרגה, ואז מתפלל ומייחד הייחוד הצריך לשם, וכך עולה ממדרגה למדרגה. אז אם כן, זה היה העליות שהם היו עושים. לעשות את העליות האלה היו חייבים להיות תאורים בשיא התארה, כמו שמוצאים שם, שזה הרבי עקיבא או רבי נכונה בן הקנה, היו עושים ייחודים, וכשהיו עושים ייחודים ועולים בהיכלות, היה הגוף שלהם נראה כמו מת פה, ולא יכלו אפילו להעיר אותם. הם היו מטיילים בעולמות, והגוף היה נשאר פה מוטל כפגר. וזה היה זמן רב, ולא ידעו מה קורה עם הרב, חי, מת, לא ידעו מה הולך איתו. אז תקסו יצא, איך להוריד את הגוף שלו למטה? הביאו כתם טהור, קירבו אותו לגופו, ומיד חזרה נשמתו לגופו, מיד ירדה נשמתו מהעליונים למטה. זאת אומרת, היה צריך להיות טהרה, שיא הטהרה צריך להיות בדבר הזה, אחרת הייתה נדחית נשמתם והיו ניזוקים. אז הדברים האלה
ההיכלות שעושות שימוש פרקי היכלות שישמשו בו נחוניה, רבי נחוניה בן הקנה ורבי עקיבא ורבי ישמעאל אנשי כסף גדולה, אז זה היה הדבר הזה. אחר כך נשתכחו גם דרכי השימושים ההם. ועוד אחרת, נאבד טהרת אפר פרה אדומה בזמן המוראים, עד זמן אביה רבא ואביה היה עדיין אפר של פרה אדומה ועדיין היו יכולים להשתמש ולהתאר, אבל מאז אביה ורבא אז כבר לא היה אפר פרה אדומה, ולכן לא נשתמשו מאז ואילך בעליית הפרדס, ומאז ואילך נשתמשו בשימושי עולם העשייה. ומה שמדברים פה עלייה זה עליות לעולם היצירה לפחות, ושכבר גם זה נסתם, אז היו חייבים להשתמש בשימושים של עולם העשייה, וזה נקרא קבלה מעשית. קבלה מעשית פירושו של דבר לא מלשון מעשה, אלא מלשון עולם העשייה, שהקבלה הזו יכולה להגיע רק עד עולם העשייה ותו לא. יש אצל רבי יוסף ג'קטיליה, יש שער אחד, אחד הספרים שלו נקרא שער החשמל. עכשיו מי שקורא את הדבר הזה, הוא מבין שאי אפשר לכתוב דבר כזה בלי שתהיה שם. זה ברור, כי תראו את הפירוט שהוא כתב, לא ראינו דבר כזה בשום מקום. הוא כותב שם ככה: נובדע כי כשהיו הנביאים מתבודדים ומתארים עצמם ומכינים מחשבתם להשגת הנבואה ולהשרות עליהם שכינה, הייתה הגותם כעניין שאומר לך. משל לשר שהלך לראות פני המלך, ומלך יושב בבית מלכותו, 10 חדרים חדר לפנים מחדר, והעמיד המלך מבחוץ בחדר החיצון שבכולם ממונים זריזים, ואומר להם: הבו זהירים כל הבא להיכנס בחדר שלכם, תבדקו אותו אם יש לכלוך בבגדיו, ואם יש לכלוך בבגדיו אל ייכנס. יושבים בחדר השני לפנים אלו, ציווה ואמר: כל מי שתראו גוף מום בגופו, אפילו שבגדיו נקיים, אל ייכנס. יושבים בחדר השני ציווה ואמר: כל מי שתראו כבד פה ולהג שפה, אל ייכנס. יושבים בחדר רביעי ציווה ואמר: כל מי שתראו נכנס, שאלו אותו שאלה פלונית ופלונית, אם ישיב כהוגן ייכנס, ואם לא, לא ייכנס. להשבים בחדר החמישי ציווה ואמר: כל הנכנס וצופה בעינו לימין או לשמאל אל תקבלו. כאילו הוא מחפש, לא מעניין אותו כביכול מה שהולך פה, אלא מחפש ימינה ושמאלה. להשבים בחדר השישי ציווה ואמר: כל הנכנס ולא יקדים לכם דבר כך וכך אל תקבלו. להשבים בחדר השביעי ציווה ואמר: כל הנכנס ולא יכיר להשיב תשובה על כל דבר שתשאלו אל ייכנס. להשבים בחדר השמיני ציווה ואמר: כל הנכנס ולא יכיר בכל לשון להשיב תשובה על כל דבר ודבר שתשאלו אל ייכנס. להשבים בחדר השישי ציווה ואמר: כל הנכנס ולא ימהר לפי שעה בקלות לשון במהירות כמו שאתם מדברים לפניי במהירות אל ייכנס. להשבים בחדר העשירי ציווה ואמר: כל הנכנס ולא נראה כצורה שלכם אל ייכנס ואל תקבלו. זאת אומרת, בשביל להגיע לראות את המלך כבר צריך להיות ממש כמו מלאך, ואם לא הוא נעצר באחד השערים הראשונים. הוא אומר: בדרך זה הייתה מעלת הנביאים, והיו צריכים להיות כולם שלמים בכל אלו המעלות. ואמרו חז"ל, מסכת שבת: אין השכינה שורה אלא על חכם, גיבור ועשיר. ואומר: אשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך. ואומר: מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו, נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה. וכו' אותו נותן פה כל מיני פסוקים. עכשיו הוא אומר, הרמב״ם אומר: כל הנביאים אין מתנבאים בכל עת שירצו, אלא מכוונים דעתם ויושבים שמחים וטובי לב. צריכים להיות במוזה, אי אפשר לקבל נבואה אם אתה לא בשמחה, בטוב לבב. היו אוכלים טוב, שותים טוב, מריחים טוב, היו מביאים לשם נגנים, היו מנגנים לפניהם בכלי נגינה. ואין הנבואה שורה לא מתוך עצלות אלא מתוך שמחה. לפיכך בני הנביאים לפניהם נבל וטוב וחליל וכינור, והם מבקשים הנבואה, וזה שנאמר והם המתנבאים. הם המתנבאים, הכוונה הם מחפשים איך להגיע למוזה, להשראה, כדי להגיע לנבואה. ואחר הקדמה זו דע כי קודם שיכנסו הנביאים להשיג שפע נבואה, הם נכנסים דרך מעברות ומבואות מלאכי מעלה, והם המלאכים פוגעים בהם ובודקים אותם, ובכל שער ושער היו בודקים אותם בדיקה משונה מחברתה. וזה מה שאמר רבי עקיבא לתלמידיו: כשאתם מגיעים לאבני שיש טהור, אל תאמרו מים מים. זה כנראה איזה קוד שהסביר איזושהי בדיקה שנעשית שם על ידי אותם המלאכים, כי אין מים. וכל המבואות שמגיעים ונכנסים הנביאים בהשגת הנבואה בכל שער ושער ממבואות השערים,
אותם המלאכים העומדים שם בודקים אותם אם ראויים להיכנס, ואם לא מניחים אותם בחוץ. וזה העניין שאפילו החכמים הנכנסים לפרדס היו בודקים בהם, כל שכן הנביאים שהייתה מעלתם גדולה. וזה מה שאמרו חז"ל, ארבעה נכנסו לפרדס ורק רבי עקיבא נכנס לשלום ויצא בשלום. ואף רבי עקיבא ביקשו מלאכי השרת לדוחפו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו לזקן זה שראוי הוא שישתמש בכבודי. עכשיו הוא מגיע לנושא הזה שחשמל, שזה נושא מאוד מרתק. הוא אומר, כשיבור הנביא באותם המלאכים יגיע בסוף כולם להיכלו של חשמל. עכשיו מי זה החשמל הזה? הוא אומר, חשמל הם חיות של אש דקה, בשפה ברורה ודיבורם בתכלית המרוצה, וכשדבר האדם דיבור אחד הם ממללות אלף אלפי אלפים דיבורים. ברגע אחד מדברים אלף אלפים של דיבורים, ואותם החיות אינם שוקטות אפילו רגע אחד. חשמל זה איתים חשות, איתים ממללות, אלא ממערות התנועה ומשתנות ברגע אחד לאלפי גוונים, לכאן ולכאן, עולות ויורדות, מתנענות לצדדים בלי שקט ורעיון, וכפי קלות תנועתם כך קלות דיבורם ומהירותם. ואלו החיות הנקראות חשמל, הם בודקים את הנביאים בהגיעם לשער שבו נכנסים להסתכל באספקלריה שלה, שהיא אספקלריה שאינה מהירה, והחשמל ממהר בתנועתו ובקלות דיבורו לדבר עם הנביא הנכנס להסתכל. ואם אותו הנביא יכול להבין דברי החשמל ברגע ולהשיב תשובה לכל דיבור ודיבור, אזי נודע כי ראוי להיכנס ולהסתכל בכבודו של מלך. ואם הוא לא זריז לענות, דוחים אותו למטה מכל השערים. זה מה שקרה לאלישע אחר, התיאור שם במדרש הוא מזעזע. בשלב זרקו אותו מכל השערים ברגע אחד למטה, ואז פשוט השתבש. ולפיכך נקרא חשמל מלשון חושה לעזרתי, ולעולם אין החשמל שוקט רגע אחד מלדבר, אלא בשעה שיוצא הדיבור מפי הקדוש ברוך הוא, שכולם חשים מלשון שתיקה ואחר כך ממנלים, כלומר מקבלים מלמעלה, ואחר כך מתעסקים במה שקיבלו. וזה סוד דומו יושבי אי סוחר. והנה החשמל בודק כל הנכנסים למעלת הנבואה עם משיבים כעניין, ושואלים כהלכה במהירות כרגע כמו החשמל נכנסים, ואם לא דוחים אותם כלפי חוץ. ובמהירות צריכים לענות לחשמל את התשובות לדברים, אם זכו וענו נכנסים, לא דוחים אותם. וזאת הייתה תחילת השגת הנביאים, וזה נאמר אשר יחדיו נמתיק סוד בבית אלוהים נהלך ברגש. וזהו הרמז המתפשט לידי כללים רבים בהשגת חשמל, ולפי שחשמל בודק בנביאים ויודע מרכבה, ואם נמצא אגוד כמו שאמרנו נותן לו רשות להיכנס, ואם לאו דוחה הוא כלפי חוץ, וכמו כן לפעמים שורף ומעניש. כדאמרין גמרא בחגיגה, תנו רבנן, מעשה בתינוק אחד שהיה דורש בחשמל, ינוקה כזה שהגיע להשגות, היה דורש בחשמל, יצא אש מחשמל ואכלה אותו. מהי חשמל? אמר רב יהודה, חיות אש ממללות, כי במתניתה תנה איתים חשות, איתים מעלות, ואתה תתבונן מה שכתב יחזקאל, ומתוכה כעין החשמל. זה לא חשמל, חברת חשמל. מתוך קליפה פנימית מארבע קליפות חיצוניות הסורות המלכות, ראה את החשמל, ולא הוצרח יחזקאל להאריך בשאר כל המעלות המלאכים הנמצאים בכל ההחלות, כואב שיכנסו הנביאים בחשמל, כי הדבר היה כבר ידוע להם. אז אם כן, פה כבר ראינו את העניין הזה שחשמל, וזה היה גם כן העניין של אותם אלה שכבר נגמר הנבואה והתחילו עוד בהחלות של עולם היצירה, הם היו גם כן צריכים לעבור את אותם חשמלים. וכשגם זה כבר נגמר, אז הוא אומר, התחילו להשתמש בקבלה מעשית, והבעיה בקבלה מעשית ששם יש מלאכים של עולם העשייה, והמלאכים האלה גם כן חלקם רע. ולכן כיוון שהמלאכים האלה חלקם רע, אז הם בעצמם לא יודעים הכל, והם בעצמם הם יכולים להזיק, ולא עוד, אלא שהטוב והרע מדבקים יחד מאוד, לכן אין בו השגה כלל, כי אי אפשר להשיג טוב לבדו, ולכן מעורבת ההשגה בטוב ורע, אמת ושקר. הוא אומר, וזה סוד עניין קבלה מעשית, לכן אסור להשתמש בה, כי בהכרח ידבק גם ברע, מדבק בטוב. היום מישהו שלח לי בפורום שאלה, הוא אומר לי, לפני כמה חודשים כתבתי קמיה, השבעתי את המלאך סמך מם ואת המלאך מתת שיתנו, יזיקו איזה מישהו אחד, איזה מישהו רשע אחד, הוא רצה הוא באמת כנראה איזה רשע אחד שכופר, אפיקורוס, אני לא יודע מה,
אבל הוא עשה את הדבר הזה. הוא אומר לי, מה אתה חושב שזה יכול להזיק לי? דברים שוודאי יכולים להזיק, להשביע מלאכים ולכתוב את הדבר הזה, בוודאי שזה יכול להזיק. והארי נתן תיקון עם הרבה מאוד צומות בשביל לעשות מי שיתעסק בדברים האלה או מי יתעסק בקנועות. ואני אמרתי לכם שהקנועות שיכולים לכתוב היום זה לא קנועות שהם כתובים, נכתבים בהשבעות חס ושלום, אלא רק קנועות שנכתבים בתכנונים ובבקשות. זה הדבר היחידי שאפשר לעשות היום, כי בכוח השמות האלה זה כמו תפילה שאדם עושה, ועדי התפילה הזו אדם מסחוב את הקמה הזה עליו, ואם יהיה את רצון השפע ייפתח בזכות התפילה שאותו אחד שכתב את הקמה עשה. אבל לא בר מינן חד משלום לעשות את זה בהשבעות, משום שאם האדם הוא תמה בוודאי עדי הדבר הזה יעשה נזק גדול. הוא חושב לתאר את נפשו, אומר רבי חיים איתם, הוא מתנפה בסיבת הרע ההוא. וגם אפילו שישיג כל מיני אמיתות, כל מיני גילוי עתידות, זה תמיד מעורבב בשקר. והשקר הזה, דווקא שהוא יצטרך את האמת, השקר הזה יתפס אצלו. ובפרט כי אין אפר פרה מצויה ותאומת הקליפות מדבקות באדם המתקרב להשיג עדי קבלה מעשית. ולכן שומר נפשו ירחק מהם, כי מלבד שמתמה נפשו יענש בגיהנום. ואף גם בעולם הזה קבלה בידינו כי יהיה אני, יהפוך להיות אני, הוא או זרעו או יחלה בחלאים, הוא או זרעו או ישתמד הוא או זרעו. לכן מה האדם יחפש שם בדברים כאלה, שומע דברים כאלה? ואז הוא מביא כך ראיה מרבי יוסף דלרינה, שהכרנו את הסיפור שלו שבוע שעבר בסוף השיעור, ורבי שלמה מולכו. רבי שלמה מולכו גם כן הוא היה אנוס, שהיה נהפך להיות כומר, ואחר כך הוא הכיר את רבי דוד הרובני, שהיה, הוא בא, הוא סיפר שהוא בא בשליחות של שבט רובן שנמצא מעבר לנהר הסמבטיון, והם עתידים עכשיו לבוא עם צבא גדול ולכבוש את אירופה ולהיכנס לארץ ישראל. והוא ניסה לסדר עם המלך גרמניה, גם עם טורקיה, שיתנו לו להיכנס בלי לחם נגדו לצבא הזה. בקיצור, הוא ישב שם כמה חודשים טובים, ישב, עבד על כולם, אבל הוא היה לו ידיעה גדולה בקבלה מעשית, והוא התחיל ללמד את רבי שלמה מולכו את הדבר הזה. ורבי שלמה מולכו עשה לעצמו ברית מילה לבד וברח, והמשיך להתעסק בלימוד, והגיע לדרגות מאוד גדולות, אפילו כתב כמה ספרים, אבל הכנסייה כל הזמן רדפה אחריו, עד ששמה ידה עליו, והוא לא פחד, הוא אמר להם, אתם לא צריכים לעשות לי שום דבר, אני בשם קדוש אני אברח ממכם. והתוכנית שלו הייתה שיעמיד אותו על הגרדום בזמן שהוא קופץ את האש, להגיד את שם קדוש ולהשתמש באחד השינדלדים או אחד המלאכים, פשוט לעשות קפיצת הדרך משם. אבל דווקא אז שהוא היה צריך את המלאך או את השינדלד שהוציא אותו משם, זה לא עבד. בסוף דבר שהוא דבר הוא נשרף על קידוש השם. ורבי יוסף קארו במגיד משרים כל הזמן מתחנן ובוכה למלאך, למגיד שנגלה אליו, שיזעקו אותו מהשמיים למות מיתה כמו שמת רבי שלמה מולכו על קידוש השם. זאת אומרת, הוא הבין שזה עשה לו כפרת עוונות והעלה אותו לאלה או לאלה. ובכל אופן, אז רבי חיים איתה מזהיר, הנה תראו שאדם שהשתמש בקבלה מעשית, שכבר רצה להשתמש בזה בפועל להציל את עצמו, כבר זה לא עזר. הוא אומר, כי אין טוב בלתי רע, ולא עוד אלא שמכריחים אותם בעל כוחם על ידי השבעות, ואז מפתים אותם ומתאים אותם בדרכים הטובים עד שמאבדים נפשם. וגדולה מזו, כי כל דרכי ההשבעות האלו העלימום הראשונים, ואנו בקיאים אתם בדרכיהם וראו להתרחק מהם בתכלית. זאת אומרת היום הכל משובש, אין לנו את הידיעה הזו מדור לדור כמו שצריך, ולכן ראוי להתרחק מהדברים האלה בתכלית הריחוק. בכל אופן, עכשיו הוא נכנס פה לשער נוסף, איך בכלל אפשר להגיע לרוח הקודש בזמננו, אבל את זה אנחנו נשאיר דרך כך. בכל אופן, אנחנו רואים שהזוהר כבר מדבר על זה לפני 2000 שנה, על העניין הזה של השבעת שמות של מלאכים ממונים על הכוכבים, על השמש, על הירח, והכל כדי לדעת העתידות, אם יהיו טובים או להפך, וכן להשביע את הממונים על הרוחים ושינדים כדי שיבואו לגלות להם את העתידות. סוף דבר, רוב המקובלים האלה שמתעסקים בדברים האלה נופלים באחד משתי דברים.
או ניוף או תאווה לכסף. כבר כתוב שהקבלה יוצא בגימטריה 137, ניוף יוצא גם כן 137, ולעומת זה הסיידרים. וגם כן יש לנו את העניין הזה של תאווה לכסף. הוא מתחיל טוב, בהתחלה הוא רוצה לעזור לעם ישראל, אבל אחר כך הוא אומר, תראה, אני משקיע זמן ואני מוסר נפש, ואיך זה יכול להיות שאנשים שבאים אליי מלאי כסף ואני ככה אני, וכו' וכו'. יש לו עכשיו סיבה טובה, אנשים צריכים אותו, מתחענים אליו, ואת לאט לאט זה נהיה איזה מערכת של גריפת מזומנים. ושתי הדברים האלה בעצם הם נובעים מאותו עיקרון. הרי כתוב בגמרא שכל דבר שאדם נהנה בעולם הזה צריך ברכה, וגם אישה זה משהו שנהנה ממנו, כמו אוכל, כי אם הלחם אשר הוא אוכל, וגם זה צריך ברכה. אז איפה הברכה? אנחנו לא מברכים לפני תשמיש, אלא הברכה היא נעשית למפרע כאשר עושים שבע ברכות בחופה. השבע ברכות בחופה האלה מתירים את האישה גם כן ליהנות ממנה. עכשיו, כל הבחינה של ניוף זה ליהנות בעולם הזה בלי ברכה. אין ברכה, כיוון שזה לא היה פה קידושין, אז בעצם הוא רוצה ליהנות מעולם הזה ברכה, ולא סידרו ברכה לדבר הזה, אז בעצם הוא נהנה מעולם הזה בלי ברכה, ונקרא גוזל אביו ואימו. מי שנהנה מעולם הזה בלא ברכה, נקרא גוזל אביו ואימו. אביו ואימו זה קודשה בריחו ושכינתה, שזה אביו ואימו. אז אם כן, אנחנו רואים שעוד פעם, העניין הזה שקבלה מעשית, מה זה עושה? אדם עכשיו, הוא לוקח את כל היכולות המיסטיות האלה, היכולות שבעצם באו משם השם, ומשתמש לצורך הפרטי שלו. הוא עכשיו רוצה משהו, הוא ישיג אותו. ולכן התורה כבר שירדה לדעתו של אדם, בסוף דעתו של אדם, אסרה על כהן גדול להתחתן עם אלמנה. למה? משום שאם הוא יראה אישה יפה והוא יודע את השם המפורש, יהרוג את בעלה ויתחתן איתה. מה יותר קל מזה? מילה אחת הוא אומר, הוא נהיה בר מינן, מת. אז באה התורה וכבר אסרה את הדבר הזה מראש, שאדם לא בכלל יגיע לאפשרות הזו שיהרוג את בעלה, כי מלא האלמנה אסורה לו. ולכן בעצם כל המהלך הזה זה בעצם הוא ליהנות מהעולם הזה, להיות מעולם הזה בלי זכות. עכשיו זה בדקות, זה מאוד קשה. תראו, תחשבו איזה יצר הרע גדול זה. תראו לכם, אדם עכשיו יש לו את הכוחות האלה, יש לו את היכולות האלה, באים להזיק לו, או יש לו שכן שממש מזיק לו בפועל, למה שיהיה זק? אני אשתמש בדבר הזה, מה יותר קל מאשר לעשות את הדבר הזה? ופה בעצם הוא מגיע למצב של בדקות גם כן חוסר אמונה, בשום שהאדם צריך להשליך את עצמו על מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו פה, לפעול פה בעולם הזה. ולפעמים זה תיקון, מי יודע מה זה השכן הזה, איזה מין תיקון זה, אולי גלגול שעבר, אולי משהו עשה בעולם הזה, אולי זה כפרת עוונות על איזה משהו, מה תהרוג אותו? מה רק תשתמש עכשיו בכזו אנרגיות גדולות בשביל לטפל בעניין הפרטי הזה? לכן בעצם ראינו הרבה שהם השתמשו בכוחות האלה במקרה שהיה צרה גדולה לעם ישראל. כדי להציע את עם ישראל מהצרה השתמשו בשמות קודש. היה מעשה מפורסם שזה עם רבי אלעזר מגרמיזה, שהוא היה בעל מופת גדול, שהיה איזה עלילת דם והביאו ילד שחוט. אז הוא אמר שם קדוש על הילד, והילד הזה קם ודיבר והצביע על הרוצח, ואז הוא אמר עוד שם והוא חזר ומת. וגם זה, על הדבר הזה הוא קיבל עצמו סיגופים ועינויים גדולים מאוד, על זה שהוא עשה את הדבר הזה, אפילו שזה היה להצלת כלל ישראל. זאת אומרת, בהצלת כלל ישראל יותר קל הדבר הזה, ועם כל זאת הגדולים נמנעו מהדבר הזה. ויש לנו גמרא מפורשת הדבר הזה על רבי יוסי דמין יוקרת. רבי יוסי דמין יוקרת, היה לו בן ובת והוא הרג את שניהם, והתלמיד שלו ברח ממנו בגלל שהוא אמר, אם הרג את שניהם עליי בטח הוא לא יחוס. אז הגמרא מספרת שהתלמיד הזה הגיע לארץ ישראל. רבי יוסי דמין יוקרת היה גר איפשהו בבבל, הוא הגיע לארץ ישראל, התלמיד הזה, והוא ישב שם בבית המדרש והיו דורשים, ו
ואז אמרו משהו, ואז הוא אמר, ואני אומר ככה וככה. עכשיו, הם היו תמיד מאוד מקפידים להגיד דבר בשם אומרו. אז אמרו, לא, למה אתה אומר את זה מעצמך? זה אמר את זה רבי יוסי דמיניוקרט. אז הוא אמר, כן, אני תלמיד שלו. אז אמרו, תלמיד שלו, מה, אתה צריך להיות בבבל, מה אתה עושה פה? אמר, מה, אחד הזה שלא חס על הבן שלו ועל הבת שלו יחוס עליי, אני לא יכול להיות אצל קפדן כזה. טוב, מה שמספרת שרבי יוסי דמיניוקרט הגיע פעם אחת הביתה, והוא רואה איזה אדם אחד מציץ מהחור שבחומה. אז הוא הלך אליו, בני, מה אתה מסתכל? אז הוא בכלל לא ראה מי מדבר, הוא לא ראה שזה רבי יוסי, הוא אמר, יש פה איזה בחורה, מה זה יפה? בוא תציץ גם אתה, תראה, משהו מדהים. ואני להתחתן איתה, אני לא יכול, היא הבת של רבי יוסי דמיניוקרט. רבי יוסי לא אמר שום דבר, נכנס הביתה, אמר לבת שלו, עד מתי תמשיכי להחתיא את הבריות, חזרי להפרך, ומתה על המקום. זה מעשה אחד. מעשה שני, רבי יוסי דמיניוקרט שלח את הבן שלו עם פועלים לעבוד. והוא היה עסוק באיזשהו מצווה, ובינתיים הפועלים רעבים, הצבא צועד על קיבתו. באו לבן, אמרו, נו, מה קורה? צריכים, אבא שלך מתיח לנו קוב ואורז, מה יהיה? אמר להם, עוד מעט יבוא, אמר, לא יכולים לחכות כבר, לא יכולים לעבוד. אז הוא אמר, אל תדאגו, זה בסדר, אני אסדר לכם באוכל. היה שם עץ תאנה, זה היה אמצע הקיץ, לא היה עלים בתאנה. אמר, תאנה, תאנה, הוציא פירותייך, ויוכלו פועלי אבא. פתאום יצאו שם תאנים שמנות גדולות, עסיסיות, ישבו כולם תחת עץ התאנה, שתו מים, ואכלו תאנים וסבו. בין כה וכה הגיע רבי יוסי עם הקטרינג. אמר להם, בואו, הבאתי לכם לאכול. אמרו, לא, מה אתה עכשיו, מי יכול לאכול? יסביעך השם כשם שהסביענו בנך. רבי יוסי לוקח את הבן שלו הציד, אמר לו, בני, מאיפה הבאת להם לאכול? אמר לו, אתה זוכר שעסקנו בספר יצירה ולימדת אותי את השם הזה שמוצאים פירות בתאנים? אז אתה יודע, השתמשתי, לא היה ברירה, את הדחק, אנוס, רחמנה פטרה, חבר'ה צריכים לאכול, הוצאתי להם תאנים. אמר לו, בני, אתה התרחת תאנה להוציא פירות קודם זמנה, תמול קודם זמנך. באמת על המקום. אמר הרבי יוסי ככה להשתמש בחומרה כזו נגד הבן שלו, אלא מסבירים את זה המפרשים שעוד פעם, זה אנרגיה גדולה מדי בשביל כלום. בכל פעם שיש בעולם הזה מישהו שמשתמש בקבלה מעשית כדי לדאוג למשהו, כנגד זה נותנים כוחות לסטרא אחרא. את זה לעומת זה עשה אלוהים. ולכן לא שווה הדבר, אין הצער שווה בנזק המלך. אתה רוצה את התאנה, פירות בתאנה, מילא, אחרי חצי שעה כבר עוד פעם רעבים, מה עשית בזה? אבל אתה עכשיו נתת כוח לסטרא אחרא, שיתנו לסטרא אחרא כוח לעשות נס בצד שלהם, ומי יודע איזה נזק הדבר הזה יביא. ולכן זה החשבון, מכיוון שכל המלאכים האלה הם כולם רק יודעים טוב ורע ומורבבים, ועל ידי כך הם רוצים להיות, אומר אלה שמשביעים, כמו המלאכים והשינדלנים בעצמם שהם יודע טוב ורע. ועל אלה וכיוצא בהם נאמר, כה אמר השם למזבחים ולמקטרים, לכוכבים ולמזלות ולשמש ולירח ולכל צבא השמיים אשר לא ציוויתי. אגב, כל העבודות זרות שמוזכר בתורה שהיו מתעסקים והשטרות וכל הדברים האלה, אתם חושבים שזה היה ככה, זה פרש כזה שהיו סתם אנשים לוקחים אבן או איזה עץ ומשתחווים לו? לא, זה לא כך פשוט. רב אשי אמר לו שם, מי זה היה שם, מנשה, אם היית בזמני היית מרים שולי גלימתך ורץ לעבוד עבודה זרה. זה היה פועל, הם היו יודעים להשתמש בכל מיני ממונים וכל מיני משרתים שם בתוך הדברים האלה, והיו מכריחים אותם לעשות את רצונם, ואין לך דבר יותר טוב מזה כביכול. הוא יכול עכשיו ליהנות מהעולם הזה, להשתמש בכוחות מיסטיים ולהרגיש רוחני, ובכלל בלי צורך להתקדש. וזה היה בעצם כל העניין שבזה, כאילו לדעו למשוך כוחות בצורה כזו שלא מחייב אותם להיות אנשים יותר טובים, אלא יכולים להישאר עם התינופת שלהם, עם הלכלוך שלהם, עם המידות הגרועות שלהם, ועם כל זאת להרגיש שהם רוחניים ומיסטיים ועושים בפועל, הם עושים דברים. זה, כל המהלך הזה, הזוהר קורא לזה קורא תרפי דילנה. זה מושג
שיש אפשרות להשתמש לא רק בפרי של עץ הדעת טוב ורע, אלא גם בעלים שלו, שהעלים שלו התפקיד שלהם להסתיר את אור השמש, וזה בעצם ההסתרה הזו, זה בעצם להסתיר את אור השם יתברך בעולם. הוא אומר, מי שהיה מומחה בדבר הזה, אומר הזוהר הקדוש, היה ישו, יימח שמו, שהוא בעצם יסד את הדת שלו על ידי אותם ניסים שהוא עשה בפועל בשימוש בשמות קודש, ובלעם גם כן, ואלו החוטים היו מתעסקים בעניין זה של השבעות, וכמו כן דור אנוש ודור המבול ודור הפלגה, כולם נכשלו ועסקו בהשבעת מלאכים ושינדלדים, לכן עקר אותם הקדוש ברוך הוא מן העולם הזה ומן העולם הבא, וזה מה שהזיע הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון, וביום החולך ממנו מות תמות. למה? האכילה וצדת לברה פירושו דבר לדעת להשתמש באותם כוחות. כפל הפסוק לשונו ללמדנו שאם יתעסק בהשבעות ימות ויעקר מן העולם הזה ומן העולם הבא, ולא זו בלבד אלא שאבון זה גרם לחורבן בית המקדש, כי גם הם עסקו בהשבעות וזה גרם לישראל לגלות בין האומות שהרבה מהם יאגרו רחמנא ליצלן. עכשיו מבאר הזוהר מה עשו ומה גרמו עדי מעשיהם המקולקלים לכל הדורות. בנוסף על ההשבעות הנזכר שהיו מזבחים ומקטרים המלאכים ולשינדלדים, ועדי זה היו מורידים עליהם כוחות עליונים מרוח הטומאה, וכאשר הנביא היה מוכיח אותם על מעשיהם ומטרה בהם שאם לא יחזרו בתשובה השם יעצור את השמיים ולא יהיה גשם, וממילא כולם יעבדו ויעברו מעל הארץ הטובה, הם צוחקים עליו, אומרים לו, תגיד לי מה אתה מדבר, אנחנו מכירים את השר של גשם, אנחנו מכירים את השר של הפירות, אנחנו נשביע אותו ונגרום שירת גשם, מה אתה אומר לי שיעצור את השמיים, מה אתה מדבר פה בכלל? ולא שמעו בכל הנביא. ואז עד כדי כך שהנביא היה אומר שלא יהיה גשם, הם היו מכרחים את שר הגשם להוריד גשם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? החליף את הממונים למעלה, תראו כמה הכוח שלהם הגדול, הוא מינה את המלאך הממונה על הגשם להיות ממונה על האש, והממונה על האש להיות ממונה על המים, ולכן כאשר השביעו את המלאך של המים לפי דעתם, נתעורר המלאך הממונה על האש והרג בהם ושרף את בית המקדש וגלו בני ישראל בין האומות. כאילו הם המשיכו עד הרגע האחרון להשתמש בהשבעות האלה, אבל כיוון שכבר הוחלף השמות בשמיים, הרי הדברים לא עבדו. ממשיך הזוהר ואומר, וזה היה בעצם חטאו של אדם הראשון שנגרם לו לאשתו על ידי הנחש להיות מבני תמותה, מה שלא היה לפני החטא. הנחש זה בעצם השורש של כל הדברים האלה. ואמר רבי אלעזר לרבי שמעון אביו, על ידי איזה פעולה הורידו את הכוחות הנזכרים למטה? בוא תסביר לי איך הם עשו את זה. אמר לו רבי שמעון, וכי אתה חושב שאלו הכוחות העליוניים היו הם עצמם יורדים סתם למטה? דע כי פה אנחנו נוגעים בעניין האילן שהוא עץ הדעת טוב ורע, שהוא סוד הקליפת הנוגה, שדרכה מתבצעים כל החטאים וכל הפיתויים, ממנה ודרכה נמשכו למטה כל אלו הכוחות העליונים, והוא סוד שאין הקדוש ברוך הוא מגלהו לכל העולם כולו, כי אם בין חברנו עד שיבוא מלך המשיח. אמר רבי עזר אבי, מכיוון שהסוד הנזכר כן מתגלה בין החברים ואני אחד מהם, אם כן תספר לי, בוא תגיד לי עכשיו מה עושים, ולכן מהו הסוד הזה של קליפת נוגה? אמר לו רבי שמעון, בני, על הקליפה הזו נאמר בספר חזקאל, וירא כן חשמל כמראה אש בית לה סביב, ומראה מותניו הוא למעלה ומראה מותניו הוא למטה, ראיתי כמראה אש ונוגה לא סביב. ושם הוא מתחיל להסביר לו על קליפת נוגה, איך היא עומדת מצרנית בין הקדושה לבין הקליפה. לנו יש לנו את הקדושה, ומסביב לקדושה יש לנו את הקליפות, קליפת נוגה הכי קרובה, ויש לנו רוח שערה, ענן גדול, ויש מתלקחת, ונוגה לא סביב, וכדי להיכנס לתוך הקדושה, צריכים לעבור דרך הבחינה של הקליפות האלה. הקליפת נוגה, יש בה הרבה טוב. ובעצם כל העבודה שלנו בתורה ומצוות, זה לקחת את הטוב שבנוגה ולחבר אותו אל הקדושה. ואילו עבודת הקליפה היא לקחת את נוגה ולחבר אותו אל הקליפה, ועל זה בעצם נובעת כל המלחמה. ופה הקדוש ברוך הוא השאיר את המערכת הזו בכוונה לא מושלמת, כדי שיהיה תפקיד לאדם פה בעולם הזה להשלים את המערכת ולגמור את מה שהקדוש ברוך הוא לא גמר בעולם. ועל זה כתוב, אשר ברא אלוהים לעשות, הקדוש ברוך הוא ברא
שיבוא האדם ובעצם ימשיך את הבירורים האלה ויגמור את כל הניסות קדושה שנמצאים בנוגה ויחבר אותם אל הקודש. כי מה שיש ברוח שערה ויש מתלקחת זה קליפות כל כך קשות שאין בכוח האדם לברר אותם. לכן צריכים לדעת שישנה למשל בעלי חיים כמו חזיר למשל, אין אפשרות לברר אותו. זה לא שאם אדם ידע ייחודים או דברים מסוג זה שהוא יבוא ויברר ויחזיר את זה אל הקודש. אין דבר כזה, זה יכול רק בדיעבד להתברר על ידי השם יתברך. זאת אומרת, אם אדם אכל חזיר 10 שנים ופתאום חזר בתשובה מעומק הדליבה, כל החזיר שהוא אכל יתברר. אבל אם נגיד עכשיו אני אוכל חזיר ואחר כך אני אעשה תשובה וזה יתברר, שום דבר לא יתברר. כל האומר הכתב ואשוב, הכתב ואשוב, אין מספיקים בידו. זאת אומרת, יכול להתברר רק בדיעבד ולא לכתחילה. עכשיו תבינו מזה מה עשה ישו, מה עשה שבתאי צבי, מה עשה פרנק, מחשימם כולנו. הם אמרו, היות והקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום ולא כל הארץ כבודו, אז הוא נמצא גם בתוך הקליפות האלה. לכן מה נפקא מינה מה אתה אוכל? לא נפקא, אין נפקא מינה, גם בזה יש קדושה, גם בזה קדושה. אתה לא יכול להגיד שיש פחות קדושה בחזיר מאשר בפרה, משום שהקדוש ברוך הוא מלכותו בכל משלה לתאתר פנוי מיני. אז אם כן זה נמצא בכל, אז אם כן בוא נתיר את הכל. רק מה שצריך לעשות זה לבוא לקומר פעם בכמה זמן להתוודות והכל חוזר להיות בסדר. שבתאי צבי בכלל ופרנק בכלל החמירו בתוך הדבר הזה. הם אמרו, אנחנו נעשה עבירות ולפני שעשית העבירה נעשה לשם ייחוד קודשה וריחו שכינתה, נעשה את העבירה הזו. והם הגיעו בייחוד אצל בתקופה של פרנק, הם הגיעו לדברים שמזעזעים מה שהם עשו. ואחר כך עד היום יש קאט כזו שנקראת דונמה, שהיא אותם חברים של אחרי ששבתאי צבי התאסלם, אז הם התאסלמו אחריו והם חיים בטורקיה. לא מזמן הם ביקשו רשות לחזור לארץ בכוח חוק השבות. השמיים מזל גדול שלא נתנו להם, הרי הם מחפשים כל הזמן את מי להביא לפה ולא נתנו להם, משום שאפילו המוסלמים טוענים שהם מזימה יהודית לקלקל את המוסלמים, כי הם כביכול מוסלמים אבל הם פגומים מאוד בברית שלהם. עד היום קיימים, נמצאים בזה, הערבים הרגו בהם הרבה אבל הם עדיין קיימים בטורקיה ולומדים קבלה, לומדים זוהר, לומדים זה, כן, הכל מורבב טוב ורע. בכל אופן, אז הוא מסביר פה שכמו שאמרנו שאלה שחיו בזמן הבית היו יודעים בחוכמתם הגדולה את כל בחינת הגוונים והצבעים של אלפי האילן והיו בקיאים מאלפי קליפת נוגה ובכל דרכיה ומאיזה מקום המזלות וכוכבים וכל צבא השמיים יונקים ממנה, ממילא ידעו איך להשביעם כדי שיעשו רצונם והיו מנקטים הסבים כצבע וכגוון שהענפים המתפשטים מן האילן הנזכר שהם השערות של הקליפות הנוגה והיו עושים כדמות היודבט מזלות הנקים מאלפי הקליפה ואשר מהם רצו להוריד לעצמם איזה כוח אלו. טוב, אתה רואה את התיאורים האלה, אתה רואה, זה מזכיר סוג של אנשים כאלה. יש אנשים כאלה גם בינינו שכל מה רוצים לדעת, ללכת לרבנים, דברים כאלה, מה יהיה איתי? מה, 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 מה הרב חושב שיקרה? כל הזמן, איך אפשר לשנות את מה שיקרה? איך לעשות? ויש הרי כל מיני דברים, אתה רואה הרבה עבודות זרות שנכנסים פה לארץ, כל מיני שיטות סיניות ואודיות ודברים כאלה שבעצם רוצים על ידי לשנות את העתידות של האדם על ידי כל מיני פעולות שהוא עושה, ובזה האדם בעצם פוגם בתמימות שלו. אדם צריך להיות תמים, תמים תהיה עם השם אלוהיך, כי בעצם התמימות היא בעצם הדרגה הכי גבוהה שאדם יכול לצפות ולהגיע אליה, משום שאז הוא מבוטר כלפי השם ברך, מה שתעשה איתי אני מקבל את הדבר הזה באהבה. יש לנו איחוד קדוש שאנחנו עושים בתקופה של אלול, איחוד הזה נקרא נותן בים דרך ובמים עזים נתיבה. מאוד התפלאתי כשהתחלתי להתבונן על האיחוד הזה, רציתי לראות למה הארי הקדוש לקח דווקא את הפסוק הזה ובזה עשה את העניין. יש שם דרך וכל מיני דברים שמרמזים על איזה נתיב שאדם צריך לפלס לעצמו בדרך של התשובה, אבל התחלתי את הפסוק הזה והסתכלתי במחשב איזה קונוטציה ואיזה הקשרים
הפסוקים האלה באים במדרש. ואז מצאתי דבר פלא, הפסוק הזה מדבר על היום השני של הבריאה. מה קרה ביום השני של הבריאה? הקדוש ברוך הוא אומר למים, אתם מתחלקים עכשיו לשתיים, חלק עולה למעלה, נהיה לידי, וחלק נשאר למטה, מים עליונים ומים תחתונים. אז המים התחתונים לא הסכימו לקבל את הגזרה הזו, בקעו תאומות ואמרו, ענן בענן למאבק קודם מלכה. גם אנחנו רוצים להיות לפני המלך. עד שגער בהם הקדוש ברוך הוא ודרך עליו, ככה כתוב, ודרך עליהם ואמר להם, תכנו להם בקומכם. וזה, יש בזה, מזה יצא מים מתים, יש כל מיני עניינים בדבר הזה, יש לי הרחבה גדולה בספר, כתבתי על זה, הכל העניין הזה של, של המים. אבל כל מסלול המים בטבע, הוא נובע עדיין מהשאיפה של המים התחתונים לעלות לשורשם אל המים העליונים. לכאורה אבל הפסוק הזה הוא הכי לא מתאים לעניין הזה של, של תשובה. הנותן בים דרך ובמים עזים לטבעה, נאמר על העניין הזה. שהמים עזים, נותן בים דרך ובמים עזים, שהם עזים למרות שהקדוש ברוך הוא שם אותם במקום מסוים, שהם רוצים לעלות למקום יותר גבוה ויותר קרוב להשם יתברך. אז אם כן, איך זה מתאים לתשובה? הרי מה, זה, מה קרה פה? ביום השני של הבריאה, בפעם הראשונה בהיסטוריה של כל היקום, ישנה בריאה שלא ניחה לה ממצבה, היא רוצה להיות יותר קרובה לקדוש ברוך הוא מאשר הקדוש ברוך הוא ברא אותה. והקדוש ברוך הוא צועק עליה. זה בדיוק הפוך מתשובה. אדם נפל, הוא מרגיש רחוק מהקדוש ברוך הוא, הוא רוצה עכשיו להתקרב לקדוש ברוך הוא. היית צריך להזכיר את כל הפסוקים שבעולם חוץ מהפסוק הזה. זה לא מתאים לגמרי נעלו לכאורה. מה פתאום אתה אומר את הפסוק הזה? אלא שחשבתי וחשבתי על הדבר הזה, והגעתי למסקנה שיותר חשוב מלחזור בתשובה זה להגיע למצב שבו האדם מקבל את הדין עליו. זאת אומרת שקודם כל האדם צריך לדעת את מקומו. תשובה זה לא אומר שאדם צריך לברוח מאיפה שהוא נמצא. לא תמיד זה טוב. יש מצב שאין ברירה, צריכים לברוח. אבל תשובה אמיתית זה קודם כל להשלים ממה שהקדוש ברוך הוא נתן לך לעשות פה בעולם הזה. יש אדם משתפים עליו צרות, הוא לא רוצה צרות, הוא לא יכול לסבול את הצרות, הוא זורק, הוא מתלונן, הוא צורח, הוא מנסה לשנות את זה ב... אני לא אומר שלא צריך להתפלל, לא צריך לשנות, אבל אתה רואה שיש כאלה שמתפללים ורוצים לשנות, ויש כאלה שהופכים עולמות עד שלא מצליחים, הם כבר פשוט מגיעים לדרגה של השם ירחם, הם כבר מתחילים לשאול למה זה, לא, למה זה מגיע לי, וזה בעצם היה מגיע לשכן שלי יותר, ונראה לי שזה טעות בכלל, זה לא... אני לא הכתובת הנכונה. ו... פה אדם כבר מגיע למצב של לא מקבל את הנהגת השם יתברך, זה כבר נפילה לא פשוטה. אז קודם כל, לפני בכלל שאדם חוזר בתשובה, קודם כל הדרגה הראשונה שאדם צריך לקבל על עצמם, זה לקבל על עצמו את הדין. להגיד ולהבין שהמצב שהקדוש ברוך הוא שם אותו, זה המצב הכי טוב בשביל נשמתו. איפה שהוא נולד, איפה שהוא חי, מי ההורים שלו, מי החברים שלו, כל הרקמה הזו, היא הרקמה שאיתה הוא הכי הרבה יכול להצליח. ומפה שיחזור בתשובה. מתוך קבלת העול, מתוך קבלת המרות, מתוך ההסכמה עם מעשה השם יתברך בעולם, רק מפה אפשר להתחיל לחזור בתשובה. אבל אם אדם חוזר בתשובה בלי הנקודה הפנימית הזו, אז כל עוד טוב לו, אז בסדר. אבל כשלא טוב לו, אז הוא בועט. בגלל שבשורש הוא לא התחיל לתקן עם, עם הדבר ההוא. ופה מאוד מאוד צריך להיזהר עם הדבר הזה. אז פה רבי אלעזר מנסה עדיין לברר מה הדבר הזה, מה הם היו עושים עם היכולות האלה. אז הוא אומר שעל ידי השבעות היו מכריחים אותם לדבר ולהגיד להם כל מיני עתידות. וגם כן זה מין רצון כזה בתוך נפש האדם לדעת מה יקרה. וגם פה, במה יקרה הזה, יש פה באיזשהו צד של קצת אפיקורסות. תחיה, תזרום עם החיים, ותהיה תמים עם החיים, ואל תנסה לדעת כל הזמן מה יקרה. אני אומר את זה, תראו, אולי יש פה אנשים שלא מבינים מה אני מדבר, אבל אני אומר לכם ש,
בתור אחד שמקבל כל מיני אנשים ודבר עם כל מיני אנשים, יש המון אנשים שזה כל כך תפוס את להם הדבר הזה, כל הזמן רוצים לדעת מה יהיה ואיך יהיה ולמה יהיה ומה לעשות, והם לא, הם בעצם יותר עסוקים מזה מאשר לזרום ולחוות את החיים. אמר רבי שמעון, כן, כך הוא היה האמת שמן השמיים נותנים חוכמה וידע לכל אדם ללמוד חוכמת התורה, לרבות חוכמת שימוש בשם המפורש, והבחירה פתוחה לפניו אם להשתמש בו לדברים אסורים או לא, והכל כדי שיהיה שכר ועונש. אם כן, אתם רואים שבעצם פה הזוהר אומר שזה בעצם ביכולתו של כל אחד ואחד להגיע לדבר הזה, רק זה ניסיון מאוד מאוד לא פשוט שצריך להיזהר עם הדברים האלה. אומר רבי חיים ויטל בשערי קדושה בסוף השער השלישי, אומר, הנה באוזננו שמענו ראינו יחידי סגולה השיגו למדרגת רוח הקודש בזמננו זה, והיו מגידים עתידות ומהם בעלי חוכמה לא נתגלת בדורות שקדמו אלינו, וכדי שלא להרפות ידי הבאים אל הקודש להתקדש, אבאר איזה עניינים והבטח כמלוא פי מחת סדקית, והשם הטוב לא ימנע טוב להולכים בתמים. התחילה נבאר כמה דברים בעיני השגה, ובשאר השמיני יכתוב בסדר הנהגה בהם בזאת השם יתברך. הנה הדרך המובחר שבכולם הוא מה שכתבנו בשם תנא דבי אליהו זכור לטוב, היא הדרך שנהגו בה החסידים הפרושים הקדמונים, הוא לשוב בתשובה עצומה מכל אשר קלקל, וכך השלים נפשו בקיום מצוות עשה, בכוונות תפילותיו בתכלית ובעסק התורה לשמה בזריזות, כשור לעול עד יוטש כוחו, ובמיעוט תענוגים ואכילה ושתייה ובכמעט חצות או פחות מעט, ובהרחקת כל המידות המגונות ובפרישות מכל אדם, אפילו בעיני שיחה בטלה, ואחר כך יתאר גופו בתפילת תמיד, ואחר כך יתבודד לעתים ויחשוב ביראת השם, וישים הוויה נגד עיניו תמיד, ויזהר להיות מחשבתו פנויה מכל אבלי העולם הזה, וידבק באהבתו יתברך בחשק גדול, ועל ידי כן אפשר שיזכה לרוח הקודש באחד מאלו האופנים שנאמר. זאת אומרת, פה העבודה של אדם שמזדקך ומתאר ומגיע למצב שמחשבתו דבוקה כל הזמן בהשם יתברך, כל הזמן הוגה ושוגה באהבתו. ומה יש פה כל מיני דברים? אחד, הוא שימשוך על נפשו אור עליון משורש נפשו העליונה, כנזכר, ותתגלה אליו, וזהו רוח הקודש גמור. זאת אומרת, צריכים להבין, האדם הוא בנוי בצורה מעניינת. הנשמה, השורש שלה מתחת כיסא הכבוד. הגוף הוא פה. והנשמה בעצם שולחת פעירותיה, שולחת ענפים לפה להיות בתוך הגוף. אז יש בתוך הגוף נפש, רוח, נשמה שפנימיים. אבל זה לא דבר שהוא קבוע. זאת אומרת, מה שאתה היום, זה לא אותו דבר מה שתהיה מחר. גם מבחינת הגוף אתה לא אותו אחד, שהגוף הרי משתנה, כל יום מתחלפים תאים, וגם מבחינת הנשמה אתה לא אותו דבר. תסתכל, תחשוב על עצמך לפני 5 שנים, זה אותו בן אדם שיושב עכשיו פה? בוודאי שלא. ההרכב כבר הוא שונה, עד כדי כך שאני תמיד אומר שאם הייתי יכול לקחת בן אדם, לחלק אותו ל3, לשים אותו בגיל 15, בגיל 21 ובגיל 40, לשים את שלושתם בחדר אחד, אני בטוח 100% שהמכות שם. אין לי ספק. זאת אומרת, כי בעצם מה אנחנו? אנחנו בעצם תוצאה של מה שאנחנו לא רצינו להיות. אם אתה עושה איזה פדיחה עם עצמך באיזשהו מקום, בשלב הבא אתה אומר, ככה אני לא אעשה יותר. נכון? אז אם אתה נשים אותך עם עצמך, כפי שאתה היית עושה את הדברים האלה לפני כן, אתה לא יכול לסבול אותו. איך עשיתי דברים כאלה? בכל החיים שלנו זה ככה. אנחנו עוברים קטעים, ואז אומרים, את זה יותר אני לא אעשה. נעשה כבר משהו אחר. אבל אתה רואה, והיה תקופה שאהבת לעשות את זה. אתה בטח לא תסתדר אחד עם השני. בייחוד אם מישהו חזר בתשובה שאתו זה ממש חזק, הוא ממש שונא את מה שהוא היה, כן? זה בכלל משהו אחר לגמרי. אז מה קורה? מה העניין פה? אלא שהאדם כל הזמן במעשיו הוא מושך חלקים מוכניים לתוך הגוף שלו. מעשים טובים. מעשים רעים הוא מסלק חלקים מוכניים מהגוף. וכל הזמן יש את המשוואה הזו, גוף ונשמה, שהם כל הזמן בבלנס לפי המעשה של בן אדם. אם אדם זוכה למשוך את השורש של הנשמה שלו העליונה לפה לגוף, הוא נהיה נביא. הנשמה מהמקום שהיא נמצאת, היא יודעת הכל, היא ראתה מסוף העולם ועד סופו, יש לה יכולות שאי אפשר לתאר אותן. מה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו, אנחנו לא מכירים את הנשמה שלנו. אנחנו מחיים כזה, זורמים עם החיים ופה ושם, אנחנו לא צריכים רגע להכיר אותה, את הנשמה הזו, לעשות איתה איזה משהו מיוחד.
בכלל לא. אז בעצם יוצא שהאדם בכלל לא מכיר את היכולות שיש לו. שהוא מגיע למצב של נביאה פעם בחיים שלו, שהוא מגיע למצב שהוא אוכל זמן שמה, ומגיע, הוא אומר לך פה, עד רוח הקודש. רוח הקודש גמור, כך הוא מתבטא, וזה הדרגה הכי גבוהה שיכולה להיות לו ברוח הקודש. להכיר את הנשמה שלך. זה הדרגה הכי גבוהה. השני, אם הוא על ידי עסקו בתורה, הוא יוצר מלאך על ידי הדבר הזה, והמלאך הזה מתגלה אליו, וזה מה שאותם מלאכים שנקראים מגידים, כמו שהיה למרן יוסף קארו, שהיה לו מגיד שהתגלה אליו, והוא מלמד אותו סתרי תורה וענייני עתידות. השלישי זה אליהו הנביא, זה דרגה כבר יותר נמוכה, מתגלה אליו ולומד אותו, הוא לומד אותו כמו שלומד עם תלמידי חכמים, לומדים ביניהם, יושב איתו בצורת בשר ודם ולומד איתו. והרביעי היא הגדולה מכולם, כי יזכה שיתגלה אליו איזה נפש מהצדיקים הנפטרים הראשונים, עם מאותם שהם משורש נפשו, כעודה או מזולתם, אלא מפני שעשה איזו מצווה כתיקונה כמוהו, בזוכה למעלה זו ישיג שיודיעו חכמות וסודות גנוזים שבתורה עד להפליא, וכל זה כפי מעשיו. זאת אומרת, שהוא זוכה עכשיו להתגלות של בניהו בן יהוידע, או לרבי בסבא, רבי בנון הסבא, כל הבחינות האלה, שהוא עושה איזה מצווה שהיא קשורה, ראינו שהרי הקדוש הרבה פעמים היה קם לפני איזה תלמיד חכם, והיה אומר לו רבי חיים ידן, מה ראית לקום בפניו? הוא אומר, לא קמתי בפניו, נכנס איתו בניהו בן יהוידע, נכנס איתו רבי בנון הסבא, אז רבי חיים ויטליה רץ אחרי אותו אחד, לשאול אותו, מה עשית היום? והיה שומע שהוא עשה איזה מצווה שהיא קשורה לדברים שהצדיק הזה היה עושה והיה מוסר עליהם נפש. החמישי, והיא הגרועה מכולם, שיראה בחלומותיו ענייני עתידות וחוכמה קרובים אל רוח הקודש. כל מיני חלמנו, חלמתי, כל אחד אנשים שעסוקים הרבה בחלומות ודברים כאלה, ופה גם כזה קרוב, אבל זה הגרוע מכולם. בשער הרביעי של ספר שערי קדושה, הוא מביא ממש דרכים כדי להגיע להשגות האלה, ומה שמעניין שרוב הדברים האלה בעצם הם העתקות מספר, ספרים של רבי אברהם בולאפיה, מספר החשק ומספר חיי העולם הבא. והיום קצת נתחיל לגוע בחוכמה הזו של הצירוף ולהסביר קצת את העניינים שלה. יש לנו ברמ"ק, בפרדס לימונים, מביא הרמ"ק מהלך שהמהלך הזה הוא מזעזע בגלל ההקדמה שלו. הוא אומר פה, וזה הרמ"ק כידוע לא חשוד בתור מקובל לא אחראי, אלא הוא היה מאוד מאוד אחראי במה שהוא כתב, והוא אסף את כל מה שהיה לפניו והכניס את זה בפרדס שלו, והוא נותן לנו פה מין ריבועי כוונה שתכף נסביר אותם. הוא אומר, וזה סוד ההזכרה, בשעה שתרצה להזכיר זה השם הנכבד, קשה את עצמך והתבודד במקום מיוחד שלא יישמע קולך לזולתך. ותאר לבבך ונפשך מכל מחשבות העולם הזה, וחשוב שבאותו שעה תיפרד נפשך מגופך ותיפטר מן העולם הזה. אתה יושב שם ואתה כאילו מקבל אתך מסירות נפש, אפילו אם אני לא יוצא מפה, בסדר. ותחיין עולם הבא שהוא מקור החיים הנצחיים המפוזרים בכל חי, והוא השכל שהוא מקור כל חוכמה ובינה ודעת. ואינו כדמות מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אשר הכל יראים ממנו יראה גדולה, ויראת המשיג היא יראה כפולה, יראת אהבה ויראת מעלה. וכשבא דעתך לדבק בדעתו הנותנת בך דעת, צריכה דעתך להסיר מעליה כל הדעות הזרות זולת דעתו המשותפת בינך ובינו, על פי שמו הנכבד והנורא, ועל כן צריך אתה לדעת דמות מבטאו וזה ציורו. פה נותן לנו עכשיו משהו שאני סיכמתי את זה פה, תכף נגיע לזה, אבל אני רוצה לקרוא את ההמשך. וכשתתחיל להזכיר א' באיזה ציור שתזכירו, מפני שהוא מורה על סוד הייחוד, אל תאריך בו, כי אם לפי שיעור נשימה אחת, ואל תפסיק בנשימה, היא שום הפסק שבעולם עד שתשלים כינויו. בתאריך בנשימה היא המיוחדת כפי שיעור כוח אריכות נשימתך כאחד בכל מה שתוכל להאריך בה, ונגן באלף ובכל עוד ועוד שתהיה בדמות הניקוד והוא החולם למעלה. וכשתחיל בהזכרתו תכוון פניך אל פני המזרח, לא למעלה ולא למטה, ואתה שב מעוטף בבגדים לבנים מכובסים תאורים על כל בגדיך, או תליתך לראשך מוכתר בתפילין לפני המזרח שמשם האור יוצא לעולם,
בין 25 קצוות לעני הבא מראשך, ובכולם תתחיל מאמצע המזרח וזכך רעיונך ותעלה ראשך עם הנשימה מעט מעט עד שתשלים וראשך למעלה, כמו שנגיד או, אז זה או, כן, כאילו ממשיך את הנשימה עם תנועה של הראש. אחרי שתשלים תשתחווה עד הארץ פעם אחת ולא תבדיל בנשימת האלף לנשימת האות הדבק בו, כי אם נשימה אחת קצרה או ארוכה, או בין אות של שם בישרים או בהפוכים, יש לך יכולת להנשים שני נשימות בלי מבטא ולא יותר, אבל פחות הרשות בידך. וכשתשלים כל טור וטור יש לך רשות לנשום חמש נשימות לבד ולא יותר, אבל פחות הרשות בידך. ואם שגית או טעית בטור מזה הסדר, שוב אל ראש הטור ההוא עד שתומרהו כראוי וכדמות החולם הנמשך למעלה, נגן בחירי כנמשך למטה, ומושך כוח העליון להידבק בך. ובשורוק לא תעלה ראשך לא למעלה ולא למטה, אלא משיכה אמצעית כנגד הפנים האמצעיים, ובצרה תמשוך ראשך מהשמאל אל הימין, ובקמץ מהימין אל השמאל. ובכולם אחר שתשלים, שימו לב עכשיו זה מבעיל הרעיון, ובכולם אחר שתשלים, אם תראה צורה לפניך תשתחווה מיד כנגדה, ואם תשמע קול קטן או גדול ותרצה להבין מה שאומר, ענהו מיד ואמור, דבר אדוני כי שומע עבדך. ואתה לא תדבר אל כלל אלא את אוזנך לשמוע מה שיאמר לך, ואם תפחד פחד גדול שלא תוכל לסובלו אפילו באמצע ההזכרה, תשתחווה מיד. ואם לא תראה ולא תשמע, עזוב הדבר בכל אותו שבוע. סימן שאתה פרש ואתה לא משיג, אז עכשיו תעזוב כל הדבר הזה השבוע הזה. וטוב עוד להזכיר פעם אחת, אחת בשבוע, כדמות רצו ושוב, שהדבר הזה נכרת ברית. ומה הוסיף עוד להודיעך שכבר ידוע הוא שאם חכם אתה מן הרמז, תבין הסדר כולו, ואם תרגיש בשכלך חלוש בחוכמה ובקבלה, או רעיונך חזקה באבלי זמן, לא תזכיר את השם, פן תוסיף אז לחתו. וכל הפרולה הוא מסביר פה כל מיני דרכים טכניים. בספר שערי קדושה, בחלק ד', הוא מתחיל להביא את כל העצות האלה, איך להגיע לאדם, להגיע להערות, והוא מביא פה כל מיני דברים, איך להגיע את העניין הזה של ההתבודדות. הוא מספר פה, אומר ככה, מעשה באיש אחד שהיה מתענה רוב הימים, היה לוקח לו סיגופים, הוא עושה כמה צדקות, הוא משיג כמה יתומות, אבל היה רודף אחרי השררה. היה מרגיש כזה, אתם יודעים מה אני עושה, איזה פעולות אני עושה, מה, אתם יודעים מי אני בכלל. הוא בא אצל המתבודדים שהגיעו למעלת הנבואה, ואמר אל הגדול שבהם, אדוני בחסדך הודיעני טעם זה, למה אחר שעשיתי כל המעשים הטובים האלו, לא זכיתי למדרגת נבואה לומר עתידות כמוך? אמר לו, קח לך כיס מלא תאנים ואגוזים, ותלהו על צווארך, ולך אל רחוב העיר בפני גדולי העיר ונכבדיה, וקבץ נערים ואומר, ואמור להם, הרוצה שתן לך תאנים ואגוזים, תבוא ותקה אותי בידך על צווארי. אחר כך על הלכי. ואם תעשה כמה פעמים רבות, קח שוב אליי ואני אדריך אותך בדרך השגת האמת. אמר לו, אדוני, איך ייתכן לאיש נכבד כמוני לעשות דברים כאלה? ואמר לו, וכי דבר זה גדול בעיניך? אין זה אלא הדרך הקלה שתצטרך לעשות אם תרצה שנפשך תראה אור האמת. מיד עמד והלך לו בפחי נפש. העיד לי הרב אליהו דוידש, בעל ראשית חוכמה בשם רבו, רבי משה קרוי דבור, זה כותב רבי חיים איטל, שכל הרוצה לדע מבוקשו ירגיע עצמו בקדושה ותרה ויראת החטא, ובפרט באותו היום, ובלילה אחר שיאמר קריאת שמע על מיטתו יתבודד מעט בשכלו בלי הרהורים אחרים כלל, ואחר כך יערער ויחשוב בשאלתו עד שתיפול עליו השינה וישן, ויהיה בבית יחידי במקום שלא יעירו ויקיצו אותו שום אדם, ואז ישיבו לו שאלתו בתוך השינה ויזהר שלא יפסיקו משנתו. וכתב הרב יצחק דמינקו, דיברנו עליו בשיעור הקודם, הסברנו שהוא היה מגדולי המצרפים, מתנאי הפרישות וההתבודדות שהתרחק מן האשמות והזדונות והפשעים הגוררים סילוק אור השכינה מן הנפש החוטאת, כי בני אדם אם הם רעים יפסיקו בין נפשם לבין אור השכינה. זאת אומרת הרוע, החטאים, הם מפסיקים מהאדם להשיג, וכל הרטאים בעצם השורש שלהם מהרטון שהאדם רוצה לקבל, וישארו בחושך ואפלה, ואם הם טובים יימצא עמהם זיו אור השכינה.
עכשיו הוא מביא פה כל מיני דברים, איך האדם צריך בעצם לעשות. הוא אומר, קודם כל צריך שהאדם יהיה קצת, כמה זמנים, זמני איכות, שיהיה עם עצמו לבד, יחידי בבית, שלא יטרידו מחשבתו. האדם צריך שיתבודד מחשבתו עד הקצה האחרון, ויפשיט גופו מעל נפשו, כאילו אינו מרגיש שהוא מתלבש בחומר כלל, אלא כולו נפש בלבד. וכל מה שיתפשט מן החומר, יתגבר השגתו, ואם ירגיש איזה קול או איזה תנועה מבטלת מחשבתו, אם, או אם בו בעצמו יבוא איזה ירוך חומרי, הנה תופסק מחשבתו מלהידבק בעליונים, ולא ישיג מאומה, יען כי קדושה עליונה אינה שורה על האדם אם הוא ממשיך להיות דבוק בחומר, אפילו כחוט השערה. ופה הוא מביא עוד כל מיני דברים. לכן הוא אומר, התבודד בבית יחידי, כמו שהסברנו, והתעטב בטלית ותשב ותעצום עיניך ותתפשט מן החומר, כאילו יצאה נפשך מן גופך ויולה לרקיע. ואחר ההתפשטות, זה הייתה שיטתו של מרן הבית יוסף, אחר ההתפשטות תקרא משנה אחת, איזה שתרצה, פעמים רבות תכופות זו לזו במהירות גדול, ככל אשר תוכל בשפה ברורה היטב, בלי דילוג טבע אחת. כמו צ'אנטינג הזה, שאתה חוזר על משהו אחד עוד ועוד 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 ועוד, ותכוון להדביק נפשך בנפש התנא הנזכר במשנה ההיא. וזה על ידי שתכוון שפיך הוא כלי המוציא אותיות לשון המשנה. זאת אומרת, גם אפשר לראות, כאילו אדם סוגר את הפה, רואה כאילו, אומר איזה מילה, תנא, דבר רבי ישמעאל, הוא אומר תנא, יוצא תף, נון, א', רואה איך שהאותיות יוצאות לו מהפה, יוצא להתבונן באות איך שהיא יוצאת ולבנית. והכל שאתה מוציא מתוך כלי הפה הוא ניצוצי נפשך הפנימית שיוצאים וקוראים המשנה ההיא, ונעשית מרכבה לשיתלבש בתוכה נפש התנא בעל המשנה. זאת אומרת, אתה בונה עכשיו כלים שנפש התנא עכשיו תתלבש שמה במקום הזה, ותתלבש נפשו בתוך נפשך, וכאשר תהיה נלאה בכורחה לשון המשנה, אם תהיה ראוי לכך, אפשר שישרה בפיך נפש התנא הוא ויתלבש שם באותך קורא המשנה. ואז באותך קורא המשנה ידבר הוא בפיך ויתן לך שלום, וכל אשר תחשוב אז במחשבתך לשאול ממנו, הוא ישיב לך וידבר עם פיך ואוזניך שומע דבריו, ואין אתה מדבר מעצמך אלא הוא המדבר, וזה סוד רוח השם דיבר בי ומילתו על לשוני. טוב, יש פה עוד דברים, זה בעזרת השם, אם ירצה השם אולי פעם נזכה ללמוד את הספר הזה ביחד, עכשיו לא נרחיב בדבר הזה.